שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לדבר על מערכת שממש מבטיחה לשנות את כללי המשחק בניהול העסק. תחשבו על זה, מערכת שסוף כל סוף עובדת בשבילנו, במקום שאנחנו נעבוד בשבילה. אז בואו נתחיל ישר עם שאלה שאולי תרגיש קצת אישית. האם גם אתם מרגישים שאתם פשוט עובדים בשביל תוכנת הניהול שלכם, שאתם משרתים אותה במקום שהיא תשרת אתכם? אם כן, אז דעו לכם, זו תחושה מאוד מאוד מוכרת להרבה בעלי עסקים. והדילמה הזאת, היא נראית בדיוק ככה. מצד אחד, יש לנו את הכאוס של הדרך הישנה. אתם יודעים, קבצי אקסל מפוזרים בכל מקום, מעקבים ידניים שאף פעם לא נגמרים, הזדמנויות שפשוט נופלות בין הכיסאות, והעומס האדמיניסטרטיבי הזה הוא אינסופי. אבל בצד השני, יש את הדרך החכמה, הכל מרוכז, תהליכים שרצים לבד, תובנות בזמן אמת, וצמיחה שהיא יזומה. זה באמת ההבדל בין כאוס מוחלט לשליטה מלאה. אוקיי, אז בואו נפרק את זה קצת. נתחיל עם הבעיה, עם מה שנקרא מלכודת הניהול הידני. זה המאבק היומיומי הזה, כשמנסים לנהל עסק עם כל מיני כלים שפשוט לא מדברים אחד עם השני. והסימפטומים? בואו נראה אם זה נשמע מוכר. המרדף הבלתי פוסק הזה אחרי מידע באקסלים מבולגנים. הפולו-אפים האלה ללקוחות פוטנציאליים שפשוט נשכחים. המיילים ששולחים ידנית שוב ושוב ושוב. ובסוף היום, פשוט אין תמונה ברורה של מה עובד ומה לא. התחושה הזאת שמרגישים קצת כמו עבדים של האדמיניסטרציה. אבל מה אם יש דרך אחרת? כאן אנחנו עוברים מהבעיה אל הפתרון. תחשבו על זה כמו המוח המרכזי של העסק. הרעיון הוא לאחד הכל, לקוחות, מחירות, כספים, למקום אחד, חכם, מרכזי. ליבה אחת אינטליגנטית. ויש ציטוט מהמקור שאני פשוט חייב לשתף אתכם, כי הוא כל כך קולע. הוא אומר ככה, זה אולי נראה תמים, אבל מדובר במטוס קרב טכנולוגי. וזה לדעתי מתאר בצורה מושלמת את הכוח העצום שפועם מתחת למעטפת. והכוח הזה הוא מתחיל במושג מפתח, התאמה אישית דינמית. מה זה אומר בתכלס? זו היכולת לעצב את ה-DNA של המערכת סביב הצרכים הייחודיים של העסק שלכם. והחלק הכי מדהים, לא צריך להיות מתכנת בשביל זה. אתם הארכיטקטים, אתם בונים את זה. בואו ניקח דוגמה ממש פשוטה. נניח רוצים להוסיף שדה חדש, נקרא לו שם הממליץ. יוצרים אותו פעם אחת, ובאותה שנייה, בום, הוא מופיע בכרטיס הלקוח. הוא מיד זמין בכל טבלאות הנתונים, בכל המסננים, בכל הדוחות, בכל מקום. שינוי אחד קטן, והוא הופך לחלק מהותי מהמערכת כולה, באופן מיידי. אוקיי, אז אחרי שהתאמנו את המערכת בדיוק אלינו, הגיע הזמן לתת לה לעבוד. בואו נדבר על השלב הבא, מנוע הצמיחה האוטומטי. כאן אנחנו עוברים מלעשות משימות תגובתיות לצמיחה יזומה, כזאת שעובדת 24/7. היוצרים של המערכת קוראים למרכז האוטומציות היעלום שבכתר, והאמת, זו הגדרה ממש מדויקת. כי זה המקום שבו הקסם האמיתי קורה. אז איך זה עובד בעצם? זה פשוט להפליא. יש לנו 3 שלבים, טריגר, תנאי ופעולה. לדוגמה, הטריגר הוא שסטטוס של לקוח משתנה. התנאי הוא שהסטטוס החדש הוא סגירה מוצלחת. והפעולה, אימייל ברוכים הבאים אוטומטי נשלח מיד, בלי שאף אחד יצטרך ללחוץ על כלום. אפשר לחשוב על זה כמו ודיגיטלי שעובד בשבילנו מסביב לשעון. הוא יכול לשלוח וואטסאפים ומיילים אוטומטיים, ליצור משימות פולו-אפ לאנשי המחירות, לעדכן פריטי לקוח בעצמו, ואפילו להתחבר למערכות חיצוניות כמו זאפייר או מייק. האפשרויות הן באמת אינסופיות. טוב, אז המערכת עובדת, הכל אוטומטי, אבל איך יודעים מה באמת עובד? פה אנחנו מגיעים לניהול מבוסס נתונים. המטרה היא מאוד פשוטה, להפסיק לנחש ולהתחיל לקבל תובנות ברורות שאפשר לפעול לפיהן. במבט אחד על הדשבורד אפשר לקבל תמונה כל כך ברורה. לדוגמה, מאיפה הלידים מגיעים? כאן אפשר לראות 45% מגוגל, 25% מפייסבוק. זו תמונת מצב ויזואלית מדויקת שעוזרת להבין מיד איפה כדאי להשקיע את הכסף ואת הזמן. אבל עכשיו מגיע החלק המגניב באמת. הדשבורד הזה הוא חי, הוא אינטראקטיבי. לחיצה אחת על פלח מסוים בגרף, נגיד על גוגל, ובשנייה אחת כל הנתונים בעסק מסתננים ומציגים רק את מה שקשור לגוגל. קליק אחד ורואים את כל הסיפור. וזה לא רק למנהלים. נתוני המערכת מתעדכנים בשידור חי לכל הצוות. מה זה אומר בפועל? שנגמרה העבודה הכפולה. כולם רואים את אותו המידע המעודכן באותו הרגע.
כולם תמיד, אבל תמיד על אותו דף. תחשבו כמה זמן ובלבולי מוח זה חוסך. כל זה מביא אותנו לנקודה הכי חשובה, שהיא בעצם נקודת ההתחלה. אתם הארכיטקטים. כל הרעיון הוא להחזיר את השליטה לידיים של בעלי העסקים, ולשחרר את הפוטנציאל האמיתי של העסק. יש עוד ציטוט שמסכם את כל הפילוסופיה הזאת בצורה מושלמת. בניגוד למערכות קשיחות שנועלות אתכם בתוך תבנית, כאן אתם הארכיטקטים. במילים אחרות, זו לא מערכת שצריך להתאים את העסק אליה, זו מערכת שמתאימה את עצמה לעסק, וזה הבדל של שמיים וארץ. אז בסופו של יום לא מדובר רק בתכונות ופונקציות, ממש לא. מדובר במה שהן מאפשרות לנו להשיג, שקט נפשי, כי יודעים שהכל מסודר ותחת שליטה. יותר זמן פנוי, כי האוטומציה עושה את העבודה השחורה. והכי חשוב, שליטה מלאה על הצמיחה, כי הניהול מתבסס על נתונים, לא על ניחושים. ונסיים עם שאלה קטנה למחשבה. עם מערכת שעובדת בשבילכם 24/7, מה הייתם עושים עם כל הזמן הזה שפתאום מתפנה? משקיעים בפיתוח מוצרים חדשים? אולי מבלים קצת יותר עם המשפחה? אני אשאיר אתכם עם המחשבה הזאת.